אז המורה לתנ"ך וגבעתי, המורה ללשון מודיעין, השכן מלמעלה קבלן עבודות, אבל חודש כבר במילואים. עורכת הדין קמבצי, עושה משמרות בעובדה, אחיה איש הייטק בכיר, עכשיו הוא צרף על גדול ברצועה, מנהלת הסניף הקשוחה של הבנק סמג"ד ביהודה ושומרון. דורון הוא בעל חנות צעצועים, עכשיו הוא מ"פ בשילה, והמדי שלנו כפרה, שלרוב מזמר בקיסריה, הוא לוחם הנדסה מתוך 6 בגבורה, אחרי שנפצע בלב עזה. ונכון כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבוריה, בכל אחד תמיד מסתתר חייל, מוכן להציל את העולם. יש תנ"ך אוטובוס של דן, זה שתמיד עומד בזמן, הוא עכשיו מפקד סוללת תותחנים בדרום ליד נרעם. יש סטודנט בטכניון באמצע תואר ראשון, הוא סרן במיל בעוצבת הגליל, כבר חודש בגבול הצפון. יש פה דוגמנית פרמדיקית, יש פה חשמלאי שהוא מאיסט, יש את יוני נגן סקסופון מחונן, הוא קודם כל מטכ"ליסט. יש לכולם ארון נסתר, או ארגז גדול ממוזר, יש פה סט של מדים וגלימת מילואים, מוכנות תמיד לאתגר. ונכון כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבוריה, בכל אחד תמיד מסתתר חייל, מוכן להציל את העולם. זה לכל המילואימניקים, מילואימניקיות, למשפחות המילואימניקים, לכיתות הכוננות, לרבש"צים, ללוחמי הקבע, ללוחמי הסדיר. אנחנו עם של גיבוריה, וזה לא משנה אם באמצע חיים או באמצע משחק כדורגל, כולם יעזבו את הכל בשנייה אם נקרא להם הדגל. פה זה לא יקום מקביל, לא מציאות של מוות, זה הסיפור שלנו, עם ישראל, זה הסיפור שלנו. ונכון